פרשת מלכה לייפר, 8 חודשי מאסר על תנאי וכנס של 3,000 שקלים נגזרו על השר לשעבר ליצמן, שהורשע במסגרת הסדר טיעון בכך שבתור שר בריאות פעל לטובת גיבוש חוות דעת שתמנע את הסגרתה של מלכה לייפר לאוסטרליה, שם נאשמה בשורת מעשים פדופיליים. הפרקליטות הגישה כתב אישום נגד קטין בן 17 מרמלה בגין רצח השוטר ברק משולם. לפי כתב האישום, הנאשם נכנס לישראל ללא אישור כניסה, נהג ברכב גנוב עד שפגע במשולם בצומת רעננה. האלימות נגד צוותים הרפואיים, כתב אישום הוגש נגד גבר שתקף אחות בבית החולים רמב״ם בחיפה וגרם לה לאבד את הכרתה לאחר שניסתה לטפל בו. המשטרה ביקשה לעצור את הנאשם עד תום ההליכים. המתיחות בין סין לטיוואן, צבא סין הודיע היום על הערכת התרגיל הצבאי מסביב לטיוואן כנקמה על הביקור בשבוע שעבר של יושבת ראש בית הנבחרים האמריקני ננסי פלוסי באי. התרגיל אמור היה להסתיים כבר אתמול, אך הבוקר הודיע לפתע הצבא הסיני כי ימשיך לערוך תרגילים שונים מסביב לאי. שלום לכם, ערב טוב, ואנחנו עם תא הכתבים והמוסף היומי של יום שני, 85 ימים לבחירות. השבוע הזה הוא שבוע, צריך לומר, מאוד פוליטי. שבוע בו מתכנסים שתי המפלגות שמקיימות פריימריז, בחירות, כן? פריימריז, בחירות מקדימות לרשימת החברי כנסת שלהם, לכנסת ה-25. מחר זה קורה, מפלגת העבודה היא הראשונה לעשות זאת, ולמחר אחר כך, הליכוד ביום רביעי. מיד אנחנו נדבר כאן עם מטרה גרמן, גם עם ניר רוזן, מנכ״ל מפלגת העבודה, לקראת הפריימריז הללו. אנחנו נעסוק גם בתמונות ממבצע עלות השחר, האם מדובר בקמפיין פוליטי, כן או לא. נדבר על המנצחים והמפסידים הפוליטיים, בדגש על הפוליטי. בחלקה השני של התוכנית נסכם את המבצע בעזה. וגם נדבר עם תושבי המוקטף, שיספרו לנו מה קרה היום. תחילה אנחנו לפוליטיקה, מתחילים עם מטרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון. שלום לך, תרה. שלום לדב, ערב טוב. טוב, אז איך לא, נתחיל עם הפריימריז. כאמור, מחר הפריימריז במפלגת העבודה יוצאים לדרך. מה אנחנו צריכים לדעת? כן, טוב, זה קורה אחרי הרבה מאוד זמן של הערכות, מה שנקרא, בעצם מאז שהוכרז על פיזור הכנסת, כבר אז הח"כים האלו, לפחות בטח בעבודה ובליכוד, יודעים שיהיה להם פריימריז, ולכן זאת עבודה קשה. אתה לא נח עד שלא נדע את התוצאות. ההצבעה מחר היא נעשית בצורה דיגיטלית, מהמכשיר הנייד, כל אחד מקבל סיסמה וקוד. 40,000 זה מספר המתפקדים, פחות או יותר, קצת פחות, לא ברור בטוח שכולם יצאו מהבית, אבל זאת... לא צריך לצאת מהבית, כאמור זה דיגיטלי. שיקחו חלק, בוא נגיד ככה, בבחירות האלו. יש שם תחרות לא פשוטה, צריך להגיד, יש שם במפלגת העבודה הרבה ח"כים טובים, רציניים ומוכשרים, אבל אני חושבת שאנחנו כן נראה הבדלים ממה שהיו תוצאות הפריימריז בפעם הקודמת. יש שם שניים שבעיקר רבים על המקום הראשון, אפשר להגיד, וזה רם שפע ואפרת רייטן. אגב, צריך להגיד, אם אפרת רייטן היא זו שתזכה במקום הראשון בפריימריז, זאת אומרת שבחמישייה הראשונה יהיו 3 נשים ו2 גברים, כך בעצם לפי השוויון המגדרי, האיזון המגדרי, מה שקיבלו במפלגת העבודה, לייצר ריצ'רט של גברים נשים, גם דבר מאוד מאוד מעניין. אני חושבת שבכלל יש שם גם תחרות על מה שנקרא האישה השנייה בפריימריז, כאילו האישה השלישית בין נעמה לזימי לבין אמילי מואטי. אמילי מואטי הייתה, צריך להגיד, בפעם הראשונה לבחירה כראשונה, יש שם איזה חילוף כזה, אם אתה זוכר, עם רם שפע, ושוב פעם יש שם גם את המאבק הבין דורי, נקרא לזה, על נחמן שי ועומר ברלב. עומר ברלב ותיק במפלגת העבודה, וגם נחמן שי היכרות ציבורית גדולה, האם הם אלו שיזכו או דווקא
הצעירים, הדור החדש, הרענן יותר שנכנס בבחירות האחרונות. בקיצור, מאוד מעניין יהיה לעקוב אחרי הפריימריז של מפלגת העבודה. יש אנשים שאתה יודע, זה לא נוגע להם, זה לא קשור להם, זה באמת, כאילו לכאורה רק 40,000 איש, אבל עדיין יש פה איזושהי מסורת של מפלגת העבודה. וצריך לומר, אנחנו בעד תמיד שככה רשימות יבחרו בצורה כזו. לגמרי. בזירה הפוליטית של היום צריך לומר כל הכבוד למפלגת העבודה שעושה את זה. בוא נדבר על הפריימריז בליכוד, כי היום יש למעשה החלטה שהשריונים, אותם מתפקדים כשבאים להצביע ולבחור את הרשימה שלהם, גם יצביעו על השריונים, כן או לא השריונים לנתניהו. נכון, זאת החלטה שבית הדין של הליכוד מקבל בשבוע שעבר, ובעצם מעביר את ההצבעה על השריונים מחברי המרכז, כמו ההחלטה על בחירת נציגי המחוזות לרשימה, ל-140,000 המתפקדים, ו-140,000 המתפקדים האלו יצביעו בשלושה פתקים בעצם. הפתק הראשון יהיה לחברי הרשימה הארצית, הפתק השני הולך לנציגי המחוזות, כן. והפתק השלישי כאמור יהיה שאלת המתפקדים, כן או לא, וכמה לא, או כמה כן, ואחרי שההחלטה הזאת תתקבל, נתניהו צריך להביא את השריונים שלו לאישור המרכז, בכל מקרה את השמות שלהם. כן, אתרה, בוא נדבר על מה שהולך לקרות הערב, בעוד שעה קלה, ראש הממשלה לפיד ושר הביטחון, בני גנץ, יתנו הצהרה לתקשורת. כן, אני משערת שנטפחו לעצמם על השכם. יש גם איזושהי סמליות בהצהרה הזאת, בשניים האלו, שאנחנו יודעים שלא מעט מתחים עברו ביניהם בשנה האחרונה, ודווקא יצאו משם כל מיני תמונות מחממות לב. אני לא חושבת שזה ישפיע איכשהו על קמפיין הבחירות שלהם, שכבר התחיל שוב מחדש היום בבוקר. לא נשמע איזושהי התייחסות פוליטית כמובן, אבל אי אפשר לנתק שום אירוע ממערכת הבחירות הזאת ומהרוח הפוליטית נקרא לזה שנושבת. היה מבצע קצר, ממוקד, והם יקחו עליו את הקרדיט כמו שרק הם יכולים. יתרה גרמן, כתבת הפוליטית של מקור ראשון, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה. חוזרים עכשיו למפלגת העבודה. מחר בשעה 10 בבוקר תיפתח ההצבעה לפריימריז של הרשימה. ואומר עכשיו שלום לניר רוזן, מנכ"ל המפלגה, שלום לך. היי נדב, מה העניינים? אני בסדר, איך אתם בערב הזה? איך נערכים למחר? לוודא שהכל בסדר, שהכל עובד כשורה? תשמע, האמת, טפו-טפו, אבל אנחנו לא כל כך לחוצים, כי לפני שלושה שבועות עשינו פריימריז לתפקיד יושבת ראש המפלגה, שנערך בצורה דומה לאירוע מחר, לפריימריז בעצם לרשימה. אז אנחנו כבר אחרי תרגולת על רטוב, מה שנקרא, השתתפו בבחירות לפני כשלושה שבועות לבחירת יושבת ראש המפלגה, 43% מחברי המפלגה, כ-15,000 איש, כל מיני תקלות שחשדנו שיכולות להיות ובעיות עם ההצבעה אלקטרונית התגלו כפתירות בזמן אמת, ולמעט ארבעה אנשים שהתקשרו למוקד ולא הצליחו להצביע לבסוף, שאר האנשים הצליחו להצביע, ואנחנו מאמינים שמחר גם יהיה אחוז הצבעה גבוה יותר. וגם מצד שני, שאחוז ניכר מהאנשים כבר התנסו במערכות ובהצבעה הזאת, אז אנחנו מאמינים שזה ילך אפילו חלק יותר, ואנחנו באמת, אני רוצה לקרוא מפה לכל חברי המפלגה, צאו והצביעו. צריך לומר שיש ארבע קלפיות בארבע הערים הגדולות, שם נערכים שאנשים מגיעים להצביע, אתה יודע, 40,000 מתפקדים, אולי יותר קל באמת לעשות את זה מהבית, מחוף הים, למה להגיע לקלפי? תשמע, אנשים מגיעים לקלפי כי יש להם זכות בחירה, והם אוהבים ללכת לקלפי כנראה. המספרים שהיו לנו לפני שלושה שבועות בקלפיות היו באמת משעשעים עד כדי אבסורדים, כלומר, בקלפי הראשית והגדולה בתל אביב הצביעו כ-200 איש, בקלפי בבאר שבע הצביעו 7 אנשים וכן הלאה, אבל בכל זאת זה מקום שבו יש צבע, וכתבים יכולים לבוא ולצלם,
ויש גם, אתה יודע, זה היה מצחיק לראות בקלפי, הייתי בקלפי בחיפה, אני חושב, כן, בחיפה. אנשים הצביעו שם 10 אנשים בקלפי, אבל יש לך 30 אנשים בחוץ, כלומר, אנשים יושבים, מצביעים בטלפון בבית, ואז באים לפרלמנט לדסקס על, על הבחירות מחוץ לקלפי, בסדר, זה בסניפי... תגיד, ניר, אנחנו מכירים מה זה פריימריזם, אנחנו רואים את הפריימריז של הליכוד, גם של מפלגת העבודה בעבר, שהמפלגה הייתה, אתה יודע, בשיאה, זה אווירה, זה, אתה יודע, גיבוש של כולם. יכול להיות שהפריימריז באמצעות הסלולרי, ההצבעה הדיגיטלית הזאת, מורידה קצת מהרוח? אני לא חושב. אני חושב שהיא באמת מאפשרת ליותר ציבורים לבוא ולהצביע. אתה יודע, אנשים עסוקים ביום עבודה, לקום, לצאת, ללכת לעמוד בתור. יש בזה גם דברים יפים, אני לא טוען שלא. אבל אני לא חושב שהפריימריז זה ההצבעה ביום הבחירות עצמו. הפריימריז הוא תהליך שאנשים עובדים בו שנים, וביתר סט בשבועות האחרונים. זאת אומרת, יש קבוצות של פריימריסטים שמסתובבים ברחבי הארץ, פוגשים את ציבור הבוחרים. באמת, כל אחד מהמועמדים, יש 33 מועמדים ומועמדות, כל אחד מהם מגיע לממוצע של 3-4 חוגי בית ביום. אז באמת, האווירה של הפריימריז והיכרות, זאת אומרת, הדבר האמיתי הוא באמת היכרות של השטח המפלגתי, של מתפקדי המפלגה, וגם לא רק של תומכי המפלגה ואנשים שהם חיים בסביבת המפלגה, ביחד עם המועמדים, נוגעים בהם, מרגישים אותם, שומעים אותם, וזה דבר מאוד יפה. אני אמנם לא אובייקטיבי, אבל באמת יש אווירה מאוד חגיגית וססגונית במסדרונות המפלגה בימים האלה. קשה לי להגיד שאין אווירה של פריימריז. ניר, צריך לומר שיש 33 אנשים, 33 מועמדים, נשים וגברים, שכאמור, הנשים זה מרוויחות. בעקבות הריצ'ראץ' יש פחות נשים שמועמדות, אז באופן אוטומטי הן מרוויחות מהעניין הזה של הריצ'ראץ' בין גבר לאישה. ואתה יודע, אני רוצה לשאול אותך, כי אנחנו מסתכלים על הליכוד ביום למחרת אליכם, שם הרשימה ככל הנראה הולכת להשתנות ממש. אצלכם כאמור 33 אנשים שמתמודדים על 5 מקומות, 7 מקומות בסך הכל לפי סקרים אחרונים. 5, כן? 7 זה מה שיש עכשיו. הולכת להשתנות הרשימה ממה שאנחנו מכירים היום? רק נזכיר שחודשיים וחצי לפני הבחירות הקודמות היינו 0.3% בסקרים, והיינו רחוקים 800 קולות מהמנדט השמיני, כך שאנחנו בטח לא רואים את עצמנו עם 5, 6, 7 או 8 מנדטים בסוף הבחירות האלה, אבל זה לא קשור. אני, כדור הבדולח שלי פשוט נשבר הבוקר, אני לא יודע להגיד מה היו התוצאות. זה פריימריז, תמיד יש הפתעות, תמיד יש שינויי מיקום. אני חייב גם להתייחס למה שאמרת רגע, לאיזון המגדרי, אני ממש לא פוסל שאנחנו נראה פה דווקא תקדים בפוליטיקה הישראלית, שאולי נשים בצמרת הרשימה ימצאו את עצמם נפגעות מהשינויים המגדרי. זאת אומרת שיתכן פה מצב שיהיו פה 2 או 3 נשים שיסיימו ברצף וידחקו אחורה כתוצאה מהאיזון המגדרי. בפעם הקודמת, אגב, זה היה די מאוזן, זאת אומרת, התוצאות די דימו את מצב של הריצ'ראץ' המגדרי, זה בפינתנו ההוויה קובעת את התודעה, ויהיה מעניין לראות את זה. אני לא יודע אם יהיו איזה שהם דמויות סופר מפתיעות שיכנסו, אבל נזכיר, בפעם הקודמת נכנסה לחיינו, החברה מרנה, כן, במקום 7, אף אחד לא צפה את זה, ותראו, הרווחנו פרלמנטרית מעולה ומשמחת, ולך תדע מה יהיה עכשיו. אז מחר נדע, ב7 נסגרות הקלפיות ובנסגרת ההצבעה, באיזה שעה נדע תוצאה? 7:05 אנחנו נדע את התוצאה, אני מניח שאירוח הזה יתחיל ב7:30, 7:40, מוזמנים לעמוד הפייסבוק של המפלגה, או לבית הירוק בתל אביב, ליד האוניברסיטה, להקראת התוצאות, אירוע חגיגי ומשמח. ניר רוזן, מנכ"ל מפלגת העבודה, שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. תודה, להתראות. אפשר להעריך בזהירות שהמבצע שהסתיים אמש יהווה חלק משמעותי בקמפיינים של המפלגות במערכת הבחירות הנוכחית, אלא אם כן, אתם יודעים, חודשיים לבחירות, מישהו יזכור בכלל שהיה כאן מבצע צבאי,
אומרים שלום לשניים, נילי רייכמן, יועצת לאסטרטגיה ציבורית ומנהלת קמפיינים, ואיתן זליגר, יועץ אסטרטגי, שלום לשניכם. אהלן, אהלן, אהלן נילי. מישהו יזכור את המבצע הזה? נילי? שבעיקר נוצרה בעיה למה שנקרא לבימאי התשדירים של הליכוד, שבנו על קמפיין שלהם שרצה להוכיח את חוסר היכולת בעיניהם של לפיד, מה שנקרא למלא את חליפת ראש הממשלה בשלל הממדים, גם כמובן בממד הזה, הביטחוני, אנחנו זוכרים את הקנטות לכיוונו של כתב במחנה, ותוצאות המבצע וההתנהלות שלו, וגם אופן קבלת ההחלטות כפי שמשתקף בכל אופן בנקודת הזמן הזו, וגם הסיום המוצלח עם מעט מאוד מחירים מבחינתנו, אני חושבת שנתן ללפיד נקודות משמעותיות במקום הזה, מה שנקרא, אל מול כל טענה, אפשר להביא ביצי ענה, כפי שהרשת געשה בימים האחרונים. נדמה לי שגם האופוזיציה הרוויחה נקודות במבצע הזה, ולא מעט, דווקא בלבוש הממלכתי והענייני והרציני שהיא לבשה, ברוב רעיונות סוף השבוע, באופן שלא מאוד אפיין את ההתנהלות של האופוזיציה בשנה החולפת, נדמה לי שזה המשב רוח מרענן של ענייניות ואחריות לאומית. איתן, אתה התרשמת מהתמונות הללו של לפיד כראש ממשלה שמנהל את המבצע הצבאי הזה? בוא נגיד שני דברים. אחד, היה אחלה מבצע, וטוב שככה הוא נגמר, וטוב שמדינת ישראל ניצחה, והכל מצוין. אין לזה שום קשר בעיניי למערכת הבחירות. אף אחד לא יזכור את זה, אני מזכיר את מערכת הבחירות, לא יודע, 1-2, אחרי החיסונים, כולם חשבו שנתניהו גמר את המערכה, שהוביל לפה חיסונים, הוא חשב שהוא גמר את המערכה, ואף אחד לא זכר את זה. מה? כן, ואף אחד לא זכר את זה בכלל שהוא... כן, ואף אחד לא זכר את זה בכלל שהוא הביא את זה, ואפשר להביא עוד אחד דוגמאות, גם ב-2013 התחילה המערכה על מע"מ אפס, ובכלל נגמר במקום אחר, וצריך להגיד עוד דבר אחד, אם תימשך, אם הקמפיין הזה יימשך, לא בטוח בכלל שזה יעזור ללפיד, צריך להבין שבשביל שלפיד ינצח, או בשביל שלפיד יהיה פה מועמד ראוי, ריאלי לראש ממשלה, הוא צריך אחוז הצבעה פנטסטי במגזר הערבי. הרבה יותר גבוה, בטח יותר גבוה מאשר עכשיו, אולי אפילו יותר גבוה מהבחירות האחרונות שהיה באזור, אני לא זוכר את המספר המדויק. אם הקמפיין יהיה סביב כמה לפיד הוא אדמירל מלחמה, האחוז הצבעה במגזר הערבי ירד, לכן גם אפילו ללפיד, שאין ספק שחיזק את מעמדו, ואני מסכים עם נילי בעניין הקמפיין הנגטיבי, אבל לפיד חייב אחוז הצבעה במגזר הערבי, ולכן אין לו שום עניין בהדרתו כאדמירה למלחמה מול עזה. אז מי שרוצה אולי להיות אדמירה למלחמה, זה בני גנץ, כי תכף אנחנו נראה את הקטע הזה, שהוא רוכן על השולחן בלשכה שלו בקומה 14 בקריה, ומסביבו כל הקצינים הבכירים, ומאשרים, אתם יודעים, אני לא זוכר שראינו כזו תמונה בישראל, אישור של סיכול בכיר הג'יהאד, זה כמו התמונות שאנחנו מקבלים בדרך כלל מארצות הברית, רגע לפני שהם מחסלים איזה מחבל כלשהו. אם אתה זוכר בתמונה האיקונית ששוחררה מהבית הלבן, כשהילרי קלינטון שמה כאישה מבוהלת את ידה על פיה, ואובמה וכל שאר גברים ליד יושבים דרוקים ומכונסים, אז נדמה לי שאנחנו יכולים לראות בוודאי כל אירוע, ככל שיהיה חיובי או שלילי, הוא נשפט בצל מערכת הבחירות ולאורה, וגם החלטות מסוימות בו, בעיקר כאלה הסברתיות של מה יוצא ומה לא יוצא ואיזו תמונה, בוחרים להפיץ, גם זה חלק מהעניין. אני חושבת שפה בהחלט נעשה צעד אחד. את מסכימה אבל שמדובר מדי. בקמפיין, כן? בוודאי. אחד, אני אגיד לך איפה זה היה בולט באופן מיוחד. הייתה הצהרה בליל שבת, בשישי בערב, של ראש הממשלה ושר הביטחון, אירוע מאוד יוצא דופן. אני לא זוכרת אירוע שבו בליל שבת פונה ראש ממשלה ושר ביטחון לציבור. ואם בחנת את ההצהרות אחת מול השנייה, הצהרה של ראש הממשלה לפיד הייתה הצהרה מאוד מאוד קצרה, מאוד מהודקת, דקה 37 שניות, ובה כמעט לא היה מה למחוק, כמעט לא הייתה מה שנקרא אינפורמציה מיותרת, זה היה טקסט בלתי ניתן לעריכה. מנגד, שר הביטחון עמד והפליג בשבחיו לעצמו, ניסיונו גם כרמטכ"ל צוק איתן וגם כשר הביטחון. עכשיו, ודאי שאזרחי ישראל רוצים להיות רגועים שביטחונם בידיים הנכונות, נדמה לי שהדרך להפגין את זה היא לא על ידי מחמאות עצמיות.
כן, איתן, התמונות האלו של גנץ, וכמו שאומרת, הצהרה החריגה ביום שישי בערב, אני מניח שאתה לא צפית בה. פחות צפיתי בה, אני חושב שצר לי על קציני צהל שהשתתפו בבימוי התמונות, הרי אני לא חושב שיש באדם אחד שחושב שאז נתקבלה ההחלטה. זה הערכה שלי, אני מקווה מאוד שהציבור הישראלי יותר חכם מלחשוב שהתמונה הזאת שכולם רוכנים, באמת אז התקבלה ההחלטה, זה בימוי, זה באמת, אתה יודע, מעבר לעניין של שימוש בחיילי צהל כשחקנים בתוך מערכת הבחירות, אני קצת מרחם על הקצינים שהיו צריכים להיות שם בחלק מהעניין הזה. עוד פעם, גם הדבר הזה הוא דבר חשוב, הוא דבר נחמד, לא יחזיק מעמד, ואני חושב שאני ממליץ גם לגנץ וגם ללפיד, קצת לתת לציבור להבין שהיה פה ניצחון, ולא לצעוק היום או מחר באיזה מסיבת עיתונאים, ניצחנו, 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 בשתי סיבות, אחד, אין עדיף שאנשים אחרים יגידו לך כמה היית טוב, ודבר שני, אף פעם אתה לא יודע מה יקרה לשבוע הבא, ויותר מדי תצעק על ההישגים, כשיבואו הכישלונות, יהיה לך קשה לברוח מהם, ולכן גם התמונות ההדרה העצמית הזאת, ואני חושב שללפיד הן הרבה יותר חשובות, והוא עשה את זה לצורה הרבה יותר מדודה מגנץ מאשר לגנץ, אבל יותר מדי ההדרה העצמית, הציבור מתחיל לקלוט שמישהו עובד עליו פה בעיניים, ואני חושב שהם חייבים פה להבין שהקו הזה הוא מאוד מאוד דק, זאת אומרת, אתה יכול, היועצים שלך יכולים להתלהב, כן, ראו אתכם קצינים, ראו אתכם חיילים, כן. אל תגזים בדבר הזה, כי אחרת זה יעטוף אותך, זה יכניע אותך. כן, טוב, צריך לומר, כאמור, קצת פחות משלושה חודשים למערכת הבחירות. בוא נראה אם הציבור יזכור את התמונות הללו ומשהו מהמבצע הזה בהיבטים הפוליטיים שלו. חברים, נילי רייכמן, יועצת לאסטרטגיה הציבורית, מנהלת קמפיינים, איתן זלגר, יועצת אסטרטגית. תודה רבה לשניכם. להתראות, חברים. אנחנו מסיימים את החלק הזה, החלק הפוליטי, ועוברים ליתר חדשות היום, ומוסף היום, הנה.